בלי לימיטר, עוד פרק, והיום עם אורח מיוחד, רועי רוזנפלד. אהלן. פרק כיפי מעניין, עם מלא השראה, בלי לימיטר, אנחנו מתחילים. אני הייתי בטוח שאתה לא גר בארץ בכלל. לא, תמיד גרתי, אף פעם לא עברתי. כן? גם היום מישהו פה במכללה שאל אותי מי היום ב... זה, אמרתי לו, רועי רוזנפלד, אמר לי, מה, הוא בארץ? הוא לא חי בארץ. כאילו, זה נראה לי, זו תפיסה רווחת כזאת. אולי אתי קצת, אבל... יכול להיות. לא, תמיד גרתי בארץ. במכללה היית כבר? יצא לך להיות פה? כן, נכון, למעשה. חבר של יריב. ו... וואי, ברח לי השם שלו עכשיו. עידן. עידן, חונה. כן. אז כן, התפעתי לכאן כמה פעמים, גם ניגנתי על הגג איזה פעם אחת. ראיתי את זה גם, נכון. סיבה כזה, כשאתה כזה עם הגב לקהל, נכון? שהמצלמה ממולך כזה. כן, זה 360. כן. נייס. הם הולכים לחזור עכשיו, יש תכנון לחזור עם המסיבות גג האלה. זה היה כיף. יש דיבור על זה. זה היה כיף, באמת שהיה כיף. כן, כן, הם גם אמרו לי, אני לא יצא לי לחוות את זה, אבל הבנתי שזה היה מעניין התקופה הזו, עם האירועי גג. יאללה, למה לא? יש להגיד שיש, זה חזר. חזר, זה חזר כבר? יש במות פתוחות לזמרים יוצרים, נגנים, ואז יש סט פתיחה וסגירה של די-ג'י. אז יש, האירוע הבא הוא ב-18 לאוגוסט. ומי מנגן? יודעת? בוגרים וסטודנטים של המכללה. אוקיי. יאללה, מגניב. יכול להיות שזה קונספט קצת שונה ממה שאתה ניגנת, אבל זה עוד אירוע גג, אז שווה להגיד. אז זה היה אירוע חסות, לדעתי. כן, היה גם לא מזמן, לפני איזה שנה בערך, אירוע של סמסונג, כל מיני פרויקטים. נכון. יפה. טוב שהם חוזרים לזה, זה מגניב. לגמרי. לגמרי. אחלה, זה גם נותן במה פה לסטודנטים, נגן, להביא את עצמם. זה המטרה, לגמרי. הרבה אומנים כאילו רוצים להופיע ואין להם את היכולת, את הכוח. את הקצה חוט. להביא קהל. לגמרי. דואגים פה להכל ושרק יעלו להופיע. זה מדהים. וזה גם הסיבה שהכנסנו לתוך הפודקאסט הזה את העניין של לפרגן ליוצרים. אז אנחנו כזה מבקשים מכל המאזינים שישלחו לנו חומרים שעוד לא שוחררו, שזה כזה לפני שחרור. ואנחנו מקבלים קטעים ואנחנו שומעים את כולם, ואנחנו בוחרים כל שבוע בהתאם לפרק וכולי, אנחנו בוחרים אחד ומפרגנים. לא בא לך לשמוע משהו? בטח. ואני רק אספר לך שנייה לפני שיש פה חסות קטנה, רוד ישראל, נתנו לנו את כל הציוד אודיו הזה, גם את הקונסולה, גם את המיקרופונים, גם את האוזניות, ואפשר להשיג אותם אצל כל החנויות הצילום המובחרות, ואנחנו מפרגנים להם. שים את האוזניות, בוא נשמע מישהו. יאללה. רודס. בחרתי לך משהו במיוחד כזה. אני אספר שאנחנו שומעים בחור שקוראים לו ירון אופטמן. הפרויקט שלו נקרא פיוז'ן. הוא יוצר ודי-ג'יי כבר שני עשורים. החתים כמה עשרות טרקים לפי מה שהוא כותב לנו. ועכשיו הוא הלך על איזשהו קו חדש של אפרו-האוס והאוס. קצת נוסטלגיה. הטרק הזה זה מהפסקול של הסרט בד בויז. ואנחנו מפרגנים לירון. ואנחנו אומרים לירון שימשיך לעשות מוזיקה עוד הרבה מאוד עשורים. אמן. ושיחתים עוד מלא מלא טרקים, ותמשיך לשלוח לנו, ותן בראש. אחלה ירון. קלעתי עם הסגנון? זה סבבה לך? כן, לגמרי. למרות שאני לא אמרתי, אני לא מכיר את הטעם שלו, אני יודע מה הוא יוצא, אתה יכול להוריד. לא יודע מה הוא שומע, אני יודע מה הוא עושה. ניסיתי לכוון לאזור, מה אתה שומע בבית בדרך כלל?
לא שומע כמעט מוזיקה. שומע מוזיקה כמובן של, של קולגות, פרומואים, אבל מעט מאוד מוזיקה ככה לעצמי. יוצא שקורה שאני נתקל באיזה אלבום מעניין, שכמובן המליצו לי עליו וזהו, אבל... נציג את האורח בפודקאסט? תציג אותו, שידוע מי מדובר. הכלב, אם אפשר לקרוא לזה ככה, שלי. הבן משפחה. הבן משפחה. גדול גדול, אבל בן 8 חודשים. נכון. אלוהים יודע לאן הוא הולך לגדול, הדבר הזה. ויש לו קצת שיער, טיפה. והוא פתרון... אהבתי את הריוויו. הפתרון המושלם לאקוסטיקה באולפן, חברים. אם יש לכם בעיה בנמוכים, אתם שמים אותו בפינה, לוקד בסים. אחלה. אז לענייננו, כן, אחלה, אחלה קטע. כמו שאמרת... האמת שזה קטע של מפיקים ש... אני שומע את זה לא פעם ראשונה שכזה, אתה יודע, מי שיוצר, כמעט לא שומע מוזיקה. מעניין, כאילו... אז איך אתה פותח השראה? אני חושב שזה יותר אלמנטים, יותר מאשר מכלול. זה משהו שקטן שתופס אותך באמצע ההזנה, או... לא יודע. כן, יותר התמקד בעניין של האלמנטים. כי ברגע שאני שומע איזה ניואנס קטן, אני ישר רוצה גם לחקור את הנושא, וזה משהו ש... מאפשר לי הרבה דברים אחרים במהלך היצירה. אני רוצה לספר לך טיפה למה, מה אנחנו, איזשהו שיקוף, בסדר? על איך אני רואה את הדברים, וגם קצת מה, מה נעשה ב, ב, בפודקאסט. אז בעצם אומסי חיבר בינינו, והציע שתגיע, ואני עפתי על הרעיון, ואני יש לי איזה קטע כזה בימי שישי, שאני... יום שישי זה בדיוק יום אחרי שאני בסטודיו, אני בדרך כלל בסטודיו בימי חמישי, אז בבית תמיד הבנות ואשתי כזה מצפות לשמוע מה היה אתמול בלילה בסטודיו, אז אני משמיע לכולם, יש לנו מערכת כזו בסלון, ואז רגע אחרי, אני שם גם את מי שהולך להיות בפודקאסט. אוקיי. זה כזה, ובואו תראו, יש לנו שבוע כזה וכזה, ושם. ושמתי אותך. וקרה עניין. אשתי נדלקה על המוזיקה שלך. ופתאום מבקשת לינקים, ותשלח לי את הסט ההוא שהשמעת לי בבית, היה איזה סט של מישהו שמראיין אותך בהתחלה. סט יחסית ישן, אני חושב בין איזה 4 או 5 שנים, שמתחיל באיזה רעיון. אתה זוכר על מה אני מדבר? ביוטיוב יש אותו. אני זוכר על מה אתה מדבר, אבל אני לא זוכר לאיזה... ושלח לי את הסט וזה, ופתאום המוזיקה שלך מתחילה להתנגן בבית, ונכנסת לסיסטם המוזיקלי כזה אצלנו בבית. אנחנו בבית של כולם אוהבים אצלנו מוזיקה, גם הבנות, גם אשתי, גם אני, אנחנו כזה כולנו בעניינים, ונכנסת, ואני חושב ש... אני חושב שזה מה שיפה במה שאתה מביא, שהוא כזה מתאים לכולם. ולא רק שזה מתאים לכולם, זה גם מתאים לכל מצב. אני יכול למצוא את עצמי סתם בצ'יל בבית, שם את זה, אתה יודע, עם נר דולק ויושבים ומדברים בבית, וגם ברחבה לרקוד את זה. וכאילו כמעט באוטו, כשאני נוסע עם זה, זה כאילו אותו טרק יכול לקבל כמה פנים בהזנה. והדבר הכי מדהים אצלך, מאיך שאני רואה את זה, זה שאתה לא כיסית את עצמך בשם במה, נתת את השם שלך, כי רועי רוזנפלד זה השם במה, מצד אחד. מצד שני, מעבר לזה אתה לא חושף כלום. ואתה, אתה כאילו מביא את עצמך, אבל אתה לא באמת נותן מעבר לזה מבחינת המידע. תשאל אנשים היום קצת עליך כבן אדם, לא ידעו לספר, וניסיתי קצת לדלות מידע כדי להבין. ואין, זה כאילו אתה מאוד שומר על הדברים באיזושהי צניעות. אני מאמין שזה בצניעות, אנחנו תכף נשמע באמת מאיפה זה מגיע והכל, אבל כאילו, זה דברים שאני בטוח שהרבה מאוד מהצופים והמאזינים פה ישמחו לשמוע, כי אין מאיפה. ואתה מהאייטמים האלה, אתה יודע, ששומעים כזה בחדשות, הישראלי שמייצג אותנו בכבוד בעולם, אתה מכיר את האייטמים האלה של אותם אנשים שעושים את זה בעולם ובארץ לא, כנראה היה לך כמה כאלה מתישהו, איפשהו, נכון? וזה כבוד בשבילי שאתה פה, ואני שמח מאוד שאתה כאן. שמח להיות פה מאוד.
ואני שמח שגם אני וגם כל מי שמאזין פה כרגע יוכל לקבל ממך קצת השראה וכיוונים ולפתוח את הראש ולהבין איך להיות טובים יותר במה שאנחנו עושים בחיים. וזהו, אז כיף גדול, ונשמח שתספר טיפה על עצמך. אוקיי. נתחיל משם כזה. אז כן, אני רועי רוזנפלד, בן 37, ילד טוב ירושלים. שמה בעצם גם את המסע המוזיקלי שלי התחלתי לייצר, לעבוד עליו, נקרא לזה ככה. כבר נראה לי בערך בגיל 8 שהתחלתי להבין שאני אוהב מוזיקה. תן את המיקרופון שלך טיפה קדימה אליך כזה, נגיעה. זהו, זהו, כל בסדר. כן? כן, כן. יופי. אז כבר שוב מגיל 8 התחלתי להתעניין יותר במוזיקה. אני חושב שכבר בשיעורי מוזיקה בבית ספר יסודי. חיכיתי לשיעורים האלה, חיכיתי גם תכלס לשיעורי מוזיקה ולשיעורי ספורט חיכיתי. כן. ובשיעורי מוזיקה אני ממש זוכר את המורה אנה שנורא פרגנה לי, אולי זה בגלל שסתם הייתי ילד, אבל הרגשתי שזה כאילו אמיתי, שאולי אני באמת טוב במשהו. ומשם התחלתי להקשיב יותר למוזיקה בבית, אם זה היה בזמנו אביב גפן ו-MTV, שזה ישר קצת הכניס אותי לתוך תחום יותר אלקטרוני, כי לא ידעתי לעשות את ההפרדה בגיל כזה, כן. אבל ברגע שהצלילים האלה... כאילו מהפופ יותר. פופ, אני לא זוכר, אני לא, קשה לי להגיד בשנים, אבל היו לעתים... לעתית יורו טרנס, נקרא לזה, שהם עד היום קלאסיקות. ואני מניח שהרבה אנשים מה כמו... מה זה כמו פול ון דייק וכל האזורים האלה שם? בדיוק, פול ון דייק, טיאסטו, ארמין ון ביורן, נלך קצת יותר קדימה, לא יודע, היה יותר כזה סטיספקשן. כן, של כן. בני בנאסי. כל המוזיקה הזאת בעצם עזרה לי מאוד להיכנס לתוך התחום האלקטרוני. ולדעתי אחד קרא לזה אבני דרך חשובות בהתחלה שלי זה שהגעתי לסטודיו של חבר שהוא היה בן 15-14, שנינו היינו בני 14-15 וכבר היה לו איזה סטודיו ביתי. ובסטודיו הזה היה לו מכשיר בשם גרובבוקס של ימה, RMX, זה השם. ועל המכשיר הזה אפשר לייצר טרק שלם. אם זה 10-20 דקות, כמה זמן שאתה רוצה. לא צריך מחשב בשביל זה. וזה נורא עניין אותי, מה הוא עושה שם, וביקשתי מאבא שיביא לי, שחזר מאחד טיולי העבודה שלו מארצות הברית. הוא חזר עם הדבר הזה, ו... לא, מפה פשוט התחלתי להיכנס לתוך, לתוך התחום הזה של האוס, בזמן הזה היה יותר טרנס. ואז למדת שם איך עושים ביטים בעצם ואת כל ה... כן, אני ממש זוכר כאילו. בדיוק, הקשבתי יותר לסטרקצ'ר של טרק, איך הוא בנוי, כאילו כן. למה זה טוב, מה עושה לי את זה ב... בטרק של, לא יודע, In Search of Sunrise, בדיסקים האלה. מה כל כך מעניין שם, למה אני נשאב לזה. אז התחלתי לחכות את זה, כאילו לנסות, אבל כמובן שיצא לי משהו מאוד ילדותי, שסליחה אם אני פוגע באמא שלי, אבל היא חושבת שזה הדבר אולי הכי טוב שיש, שיצא לי, כאילו עד היום. מאסטרפיס. אני מבין את הסנטימנט, אבל... היא טועה. זהו, ומשם זה השלב שכבר, השלב שפגשתי חבר נוסף, שמו נמרוד בר, שהוא למעשה הקלידן של טונה היום, בן אדם פשוט סופר מוכשר, ואחלה גבר. הוא בעצם הכניס אותי לתוך עניין התוכנה.
אף פעם לא נגעתי במחשב, לא ידעתי כל כך, כאילו, היה לי מחשב והכל, אבל לא ידעתי איך לתפעל סופטוור ופלאגינים וכאלה. לא היה לי שום מושג. אז באתי אליו כמה פעמים והתחלנו לייצר מוזיקה, ואת המוזיקה הזאת... זה היה קיובייס כבר בתקופה ההיא? פרוטי לופס. פרוטי לופס. עד היום אגב, אני נשארתי. כן. הוא לימד אותי בעצם את, את הבסיס לאיך להתחיל טרק ברמה הטכנית. כי מוזיקלית הרגשתי שאני והוא במקום דומה, אבל טכנית שוב לא ידעתי איך לגשת לזה בכלל. והוא היה כבר בשלב יחסית מתקדם, מדבר איתך על אזור גיל 16. הוא ידע לעשות מוזיקה טובה. יצא לי לשמוע לפני איזה שנתיים את הדברים שעשינו, איפשהו, זה מדהים. כאילו, איך? כבר אז? כן. זה ממש... איזה גיל שלך בערך? 16. גם 16? כן. זאת אומרת, 20 שנה אחורה. כן, בדיוק. כן. כן, תורף, אה? שמים את זה על טיימליין. בקיצור, משם התחלנו פרויקט ביחד, הפרויקט של נמרוד בר ורועי רוזנפלד. הופענו בירושלים מול חברים, וזה הפך למסיבות חברים באומן 17, ובכל מיני מועדונים בירושלים. סלח לב, אני ממש לא זוכר את השמות. פיין, אלה. הרגשתי שצריך להתחיל לקדם את הדברים, אז זה הפך לממש לייב, שבעצם אני מתקלט, למדתי לתקלט באותו זמן, והוא מנגן על קלידים, ומג'מג'ם גם קצת על לטופים, ואני מדי פעם כזה לייב און די-ג'י, מה שנקרא. כן. לא היה לנו מושג, ייחודי לאותה תקופה. בדיוק, לא היה לנו מושג מה אנחנו עושים, אבל אהבנו את זה, והחברים אהבו, ויאללה, שיהיה. לגמרי. כן. זה מיוחד, זה כאילו שונה באותה תקופה, זה לראות דבר חדש כזה, עתידני אפילו. אני מניח שהיו עוד כמה כאלה, אבל לא המצאנו את הגלגל כמובן, אבל לי באופן אישי, הכל היה חדש, הכל, כולל היצירה וכולל לשמוע טרק שלי במערכת של מועדון. כן. אז לא, תקופה מעניינת. זה, ואחרי זה צבא. ובצבא כמובן העטתי מעניין היצירה, אבל כשהשתחררתי מהצבא הרגשתי שאני חייב להתחיל לעשות עם זה משהו בצורה יותר מקצועית. כמה חבר'ה ירושלמים שכולם עברו לתל אביב, ממש לחצו עליי להתחיל לשחרר את המוזיקה. לא ידעתי מה הכוונה לשחרר מוזיקה, מה זה בכלל, כאילו איך עושים את זה. אז אמרו לי, אתה צריך להחתים את המוזיקה שלך בלייבלים. מה זה לייבלים? כאילו, זו הייתה התקופה. זה אנחנו מדברים בערך 2010 כבר. לפני. כן, יפה, 2009. 2009 זה השחרור הראשון למעשה, אז אולי 2008 כבר התחלתי ממש להתעניין. ושלחתי פשוט מוזיקה ללייבלים, אחרי שהבנתי מה זה לייבלים. גם שוב לא ידעתי למה אני שולח ללייבל הספציפי הזה, חוץ מזה שיש לו איזה טרק שאני אוהב, אבל לא ידעתי מה זה עשוי להביא לי, מה זה עשוי לתרום לי לקריירה. אבל שלחתי. כן, שלח לחמך מה שנקרא. והוחתמו. כל הקטעים האלה הוחתמו, ומשם התחלתי לגלגל לתוך התחום היותר, להסתכל על הדברים בצורה יותר מקצועית. ואתה ידעת אז שיוצא לך משהו טוב? אתה, כאילו, לא, פשוט אהבתי את זה. לא. היו לי קצת השראות מז'אנרים מסוימים. הייתי מקשיב בביטפורט לכל מיני סגנונות, וממש עובר כזה טרק-טרק, ולהבין מה מיוחד בכל טרק, ומאמין שאספתי לעצמי כלים שאיתם אני רוצה לעבוד.
וזו גם אחת הסיבות שהתנודה המוזיקלית שלי מהרגע שהתחלתי לשחרר היא מאוד גדולה. כי התחלתי יותר ב... אני לא יודע אם יש את זה היום, אבל קראו לזה פיג'ט האוס. זה מין אלקטרו פאנקי מאוד מינימליסטי. על BPM יחסית גבוה להיום, שזה 128, 29. ומשם עברתי לאלקטרו, יותר ביג רום, אנדרגראונד, לא... מה, זה דד מאוס כזה? דד מאוס הוא אחת ההשראות הכי גדולות שלי אי פעם. כן. עד היום. אני חושב שהוא גאון... כן, יש ממה. בדיוק. אז כן, דד מאוס הייתה השראה מאוד גדולה. אבל לא לשם כיוונתי. Mm-hmm. איכשהו יצאו לי דברים אחרים לגמרי, אבל אחרי שהייתי שומע טרק שלו, הייתי חייב ללכת לסטודיו שהיה לי. לא באמת סטודיו. ומאלקטרו זה הפך למין טקנו, עם נגיעות של אלקטרו. ומהטקנו זה עבר לטקנו האוס ולמינימל. ומהמינימל זה הפך להיות משהו יותר מלודי ו... עד היום. כשזה, אני מדבר איתך שהפכתי להיות יותר מלודי, זה באזור 2015. שחררתי שם ב-2015 טרק עם גיא מנצור, שזה גם אחד הרגעים החשובים בקריירה שלי, טרק בשם אפיקה, בלייבל קומפקט של מייקל מייר. מייקל מייר, מייקל מייר? הצ'ילדרן כאילו? מייקל מייר. יש את הטרק צ'ילדרן, מי עשה אותו אז? לא, סליחה, אני טועה. לא, התבלבלתי, סליחה. לא, אנחנו נחתוך את זה בעריכה, אנחנו לא נוציא אותי מטומטם, אז אתה לא חותכים טוב. או אותי, אולי אתה צודק, וזה אותי. לא, מייקל מייר זה הבעלים של קומפקט. קומפקט זה מוסד גרמני שמשחרר... מוזיקה מאוד דיברסטילית, מאוד אנדרגראונדית, ומלא אומנים ענקיים עברו שם. והטרק הזה תפס ב-2015, והיה אחד הטרקים הכי מנוגנים באיביזה באותו זמן. וואו. והרגשתי פתאום אוויר, כאילו משהו חדש, איזה... רוח חדשה שנכנסה בי, שאני אומר, וואנה, זה אני, כאילו זה מה שאני אוהב לעשות. וזה באמת הסוויץ' ש... וזה הביא אותך יותר למלודיה בעצם, לכיוונים המלודיים יותר? החזיר אותי למקורות. זה החזיר אותי לטרנס, שהוא מלודי וזה קליימקס. זה החזיר אותי לאביב גפן והלחנים שלו. זה החזיר אותי לשם פשוט, ו... here we are. אז זה גם הנקודה שבה הייתה אפשר so called כאילו התפוצצות גם. כאילו אם מנגנים אותך בכל המקומות וזה וזה, אז פתאום גם הכרה, מתחילים להרגיש את זה. יש הכרה, אתה מרגיש יותר עניין, התעניינות, אבל עדיין הייתי יחסית במקום ביניים כזה בקריירה. כלומר, באתי מאזור, כמו שאמרתי, אלקטרו וטקנו, ואז לתוך המלודי, זה מאוד מבלבל. כן. זה... אם אומן גדול יעשה את זה, היום הוא יאבד את רוב המעריצים שלו, והם ימצא לעצמו אמנם מעריצים חדשים, אבל זה... אני עד הייתי במקום מאוד... אתה יודע, באיזה חיפוש. אהבתי את כל מה שעשיתי, ואני עד היום אוהב את זה, ואני לא מצטער על שום רגע כזה, אני פשוט חושב שזה מה שבנה אותי, והביא אותי לנקודה שאני... שלם איתה היום. ומאז ועד היום, זאת אומרת, אם אנחנו מדברים מ-2015-16 עד עכשיו, אתה שומר בעצם על הקו הזה, נכון? זה שם תמיד, זה אותו אזור של BPM, BPM, כן. אותו אזור של סגנון הרחבות שאתה מכוון אליהם. פחות זאת, או יותר, כן. כמובן, יש טרנד, תמיד יש טרנד, ואני חושב שמאוד חשוב להישען עליו, לא להיכנס לתוכו, לא ממש
להישען על הטרנד, לגעת בו, אבל להמשיך להיות אתה. כן, העין שלך נמצאת שם על מה הולך, מה אוהבים. כן? תמיד. זה חלק מהמתכון שאתה נכנס לאולפן גם? כן, אני חושב שזה בטבע שלי, זה משהו שאני מאוד מתעניין בו. כאילו, לא, קשה לי להגיד את זה בצורה מאוד ברורה, אבל אני חושב שזה משהו מאוד אישי, אינדיבידואלי. אבל אני חושב שטרנד זה משהו שהוא מאוד עוזר לי להתפתח. אז אם מישהו עושה זה, אם מישהו מייצר טרנד חדש, ואני יכול גם לא לאהוב את הטרנד הזה, אבל אני אמצא את המשהו הקטן שיעזור לי להבין למה הטרנד הזה הוא כל כך מוצלח עכשיו. כאילו, מצחיק להגיד, אבל למצוא את את האסנס שלו, כאילו. בדיוק. לגעת בו, לא באמת לדחוף את עצמי לתוך הדבר הזה ולהיבלע שם. כן. להישאר נאמן לאותה דרך שאיתה אני רץ. ושוב, כן, כאילו להביא את האלמנטים הקטנים מתוך הטרנד הזה לתוך היצירה שלך. ובכל התקופה הזאת עד אז, עד שהגיעה ההתפוצצות הזאת, אתה מנגן? אתה מתקלט? כן. כל הזמן? כן. הגיג הראשון שהיה לי בארץ, התחלתי לנגן בסוף 2009-2010 בירושלים, למעשה אצל עמי דהן, רייזינג דאסט. רייזינג, אוקיי. שהיה לו בר הבועה בירושלים, הכרנו עוד לפני מהאומן, והוא הצליח לפלח אותי לתוך האומן, נקרא לזה, כשהייתי קטן. ומשם היינו חברים, ואצלו התחלתי לנגן בירושלים. ומשם התחלתי להכיר גם יוצרי טרנס למעשה, שבאו להתארח אצלו, כי זה היה ליין טרנס. אני הייתי, הפכתי להיות הרזידנט של המקום, ואני הייתי מנגן האוס וטקנו בהתחלה, ואז עלה אומן טרנס כלשהו. אם זה קפטן הוק, אייס ונטורה, פרפקט סטרנג'ר, וכו'. אז משם גם יצא לי להכיר המון אנשי תעשייה ואנשי העיר הגדולה, שאני בעצם ירושלמי בחיתולים, והם פתחו לי הרבה מאוד דלתות. כאילו כל הדבר הזה פתח לי דלתות גם בתל אביב. אני זוכר שהייתי מנגן במפתח, וזה גלש לחתול והכלב, ופינגווין, וכל מיני מועדונים. אבל כאילו, תקן אותי אם אני טועה, יכול להיות שאני סתם מדבר שטויות כרגע, אבל אתה לא מרגיש לי כמו הבן אדם הזה שיודע לבוא ולהתערבב ולמכור ולשווק את עצמו. לא. ועדיין, אתה יודע, פתחו לך את הדלתות ורק תבוא, זה המוזיקה בעצם? 100%? אני נוטה להאמין שכן, הוא רוצה להאמין שכן. זה מדהים. אבל כן, היה, אני חושב שזה גם, אתה יודע, משהו באנרגיה, כאילו, קשר טוב עם בן אדם, קליק טוב שמתחיל טוב, ואתה רוצה להקיף את עצמך באנשים. תשמע, אני חושב שכל אומן בחלום הכי ורוד שלו רוצה להצליח כשהמוזיקה מדברת בעד עצמה, בלי ה... נכון. נכון? זה כאילו, זה כמעט לא קורה היום. קשה היום, זה ממש קשה היום. זה כמעט לא קורה. למעשה זה מרגיש לי בלתי אפשרי היום. כן. לא קשה, זה פשוט בלתי אפשרי. זה חייב להיות משהו, איזה נס, כדי שמישהו באמת יעשה קריירה שלמה רק על טהרת המוזיקה. זה עצוב להגיד, אבל יש לזה את היתרונות והחסרונות, שזה עולם שלם ושיחה מאוד ארוכה בפני עצמה, אבל זה כבר לא קיים. וזה בסדר, צריך... כאילו, ותוסיף על זה עוד, אז עזוב רגע את כל העניין הזה, תוסיף על זה שבאמת לא, גם מבחינה שיווקית, אתה יודע, בשלבים יותר מתקדמים, 2011-2012 כבר היה פייסבוק, כבר היה הכל. נכון. וגם שם אתה לא, כאילו, לא באת ויותר מדי, נראה לי, אני לא בדקתי את התקופה הזו, אבל היום נגיד, אתה יודע, אתה עושה את זה כי אתה צריך לעשות את זה, זה רואים. נכון. אתה עושה את זה כי אתה צריך לעשות את זה. אתה שם את מה שאתה צריך, ומה שלא אתה מעדיף לא לשים. צריך מדי פעם איזה תזכורת שאני קיים. ועדיין,
ועדיין המוזיקה מדברת בעד עצמה, וזה ממשיך, כאילו גם היום, וזה, אז אני חושב שיש פה איזושהי, קודם כל נקודת תקווה בעיניי להרבה מאוד אנשים, של הנה מקרה שזה יכול, זאת אומרת זה קרה, זה קורה, ויכול להיות שזה גם יכול לקרות באיזשהו, באיזשהו אופן מקרה כזה, שבאמת המוזיקה היא העניין פה, ולא כל דבר חייב להיות מלווה ב, ב... גם אם היום זה יותר קשה, אתה יודע, הרבה אנשים מתבלבלים ו... ומחפשים את הקיצורי דרך, אז עושים מהר מהר את הטרק, ואולי קצת פחות זהות אומנותית, אולי כן טיפה להעתיק, אולי, אבל כן ישקיעו המון בקשרים ובתעשייה, מה שנקרא, כדי להגיע לבמות. כן. זה איזשהו wake-up call פה לכולם, של המוזיקה צריכה לדבר בעד עצמה בסופו של דבר. מוזיקה תמיד צריכה להיות טובה. אם זה מלווה יחד עם, עם סושיאל מדיה טוב, שנראה טוב ו- ומציג את, את הדמות כפי שהיא, לא, לא בצורה שקרית, בצורה מאוד כנה, זה, אני, זה ככה אני רואה ניצחון. כאילו, ככה הקהל שבאמת נתקל באומן, בין אם הוא קיבל איזושהי המלצה מחבר, או שהוא נתקל באומן באיזה פסטיבל ואהב את הסט, ואז עוקב אחריו, והוא באמת מקבל את אותה דמות שהוא ראה על הבמה, והמוזיקה make sense, ופה... אז יש פה match. בדיוק, זה הניצחון. כן. וככה אני רואה את הדברים האלה. ברגע שזה שקרי, שאתה רואה אומן שהוא... לא יודע, לא מייצג באמת את המוזיקה, שהוא מייצג משהו אחר, זה הופך להיות ביזנס מני. כן, וזה מלא מסרים תת-תקרתיים שאנשים לרוב לא ידעו להצביע עליהם. בן אדם לא יודע להגיד לך, המוזיקה לא נשמעת כמו בן אדם. אז אני חושב שלאורך זמן אנשים... מבחינים בזה, כן. כן, כן, לאורך זמן. כן. אולי בפעם הראשונה, פעם שנייה כזה, אפשר לתעתע במאזין או מעריץ, ואז בפעמים האחרות כבר מתחיל לחשוד ולהבין ש... להבין את האמת, כאילו. כן, אני כאילו מתחיל לשים יותר לב, יכול להיות שבגלל שאני יותר עירני לזה, מתחיל לשים יותר לב לניואנסים האלה, שנגיד מישהו מדבר איתי על אומן, אני ואופיר נגיד אפילו דיברנו פה על איזשהו אומן שהולך להתארח, אז כן, הוא אומן מדהים, הוא גם בן אדם מדהים. זה תמיד כבר מתחיל להיות כזה, אתה יודע, המילה הבאה אחרי איך המוזיה, הוא גם בן אדם מדהים. חשוב. נגיד על עמי, אתה יודע, הרבה אחרי שראו את הפרק, כן, איזה מוזיקה, אבל בן אדם מדהים. אז כאילו המודעות הזו כבר באמת נהיית יותר חזקה של מה הבן אדם מאחורי. לגמרי. כשיש כל כך הרבה, יש המון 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 די-ג'יים, אתה לא יודע אם, הם, אם זה אמיתי או לא, כאילו אתה לא קשה להבחין. כן. אז בדיוק, אז האופי של האדם יוצא החוצה, הדברים כביכול מאחורי הקלעים, זורחים יותר, אנשים כאילו מחפשים את ה, את ה, את הניצוץ הזה, את האמת. כן. וגם הוא רואה בזה דבר מאוד יפה, כן? אולי אנשים מסתוריים יותר פתאום נאלצים, בגלל המצב הנוכחי, נאלצים לחשוף מעצמם יותר. והוא יוצא מזה דברים טובים. לקהל, כן. בדיוק. לאנשים זה יכול להיות אולי טיפה יותר קשה. לך אני מניח זה יותר קשה. כן ולא. באיזשהו, יכול להיות שהגעתי גם לאיזשהו, איזושהי נקודה שאני כבר, אתה יודע, נפתחתי. יותר קל. כן, יותר קל. אין ספק שלפני 10 שנים אני הייתי בחיפוש עצמי עדיין, אז אולי היה לי אולי יותר קשה בכלל לדבר על עצמי, להבין מה פשר השיחה בכלל. לא, אבל נגיד, לפתוח מצלמה ולכוון אותה על עצמך, ולדבר אליה ולהגיד לאנשים מה העניינים היום. קשוח. אז אני מדבר. זה בסוף דברים שמוציאים את הבן אדם, כאילו, חוץ. אתה מבין מה אני אומר? ולא אתה הדי-ג'י שרוקד ברחבה ואיך הוא רוקד, זה לא הבן אדם. אז זה קשה, גם אני איתך, אני באותו ראש, אני מבין אותך, מבין לי איתך. אבל בסדר, מה שיפה בכל הסיפור הזה, מה שנקרא הצד החיובי של כל הדבר הזה, במקרה שלך, שזה עובד. ועם זה אי אפשר להתווכח. אתה מצליח בעיני עצמך? סליחה? אתה מצליח בעיני עצמך?
שאלה יפה. כן, כי אני מאושר, שמח עם מה שיש לי, אני, כמובן אני מאוד רוצה להתקדם ולהמשיך ולחוות עוד, אבל ממה שהשגתי עד היום, אני, כן, אפשר להגיד שעברתי דרך מעניינת, וגם רגעים לא פשוטים, ואני חושב שכל הדבר הזה ביחד הביא אותי לאיפה שאני היום, ועכשיו אני כותב את הפירות, מה שנקרא. כן, שזה אומר תכלס, כאילו חול, גיגים, הופעות, זה החיים היום? זאת אומרת, זה סביב זה בעיקר. ובלנס. מה זה אומר? עם החיים עצמם. החיים עצמם זה לא הופעות. יש עוד הרבה דברים, זה בת זוג, זה עם הכלב עכשיו, זה, אתה יודע, חברים, משפחה, כן. ומה שקורה במדינה, יש עוד דברים. אז כל עוד אני מצליח לשמור על הבלנס הזה בלי, אתה יודע, לשכוח מהסיבה שאני, מה הסיבה שאני עושה את מה שאני עושה, אז זה מה שנראה לי מסב לי אושר, שאני כן מצליח להבין שאני עושה את זה בתדירות מסוימת, אני מצליח להתפרנס מזה, ולהגיע הביתה שמח, ולהמשיך את החיים גם בבית. כאילו, זה משהו שתמיד פחדתי אתה יודע, לפני עוד הרבה שנים, איך מנהלים בית, כשאתה 50% מהזמן לא נמצא בו. כן. אז עושים את הקלקוליישן מחדש, וזהו, אני חושב במצב ממש טוב, כאילו שאני מאוד שמח עליו, וזה כן, אפשר לקרוא לזה הצלחה. לגמרי, חד משמעית. אם אתה מאושר בבוקר ואתה קם, זו הצלחה. זה הצלחה. בדיוק. אין, אף אחד לא יכול להגיד אחרת. אמת. שום מספר לא יכול להכתיר את זה אחרת, אתה יודע. לגמרי. אז איפה בתוך הזמן הזה, זה זמן יצירה, איך זה עובד אצלך בכל מה שקשור ליצירה? אתה מנגן רק תאים מקוריים שלך היום בסטים? לא. אוקיי. יש המון מוזיקה טובה של קולגות שלי, שאני אזכיר שמות, אם זה חן, אם זה אלי ניסן, אם זה סבסטיאן לז'ר שמקודם ראינו את הסט שלו, אם זה גיא ג'יי, גיא מנצור, שר זנגלביץ', כאילו יש את הרבה חבר'ה מתוך התחום הזה שאני נורא נהנה לנגן את המוזיקה שלהם, כי אני מרגיש שהיא קצת שלי באיזשהו מובן, כן. כי הם חברים כל כך קרובים. אז לשאלתך, לא, אני לא מנגן רק חומרים מקוריים שלי. זמן סטודיו, איך זה עובד מבחינת התהליכי יצירה? אני עליתי על השיטה החדשה, שבמטוסים אני מתחיל... וואלה? מתחיל ליצור איזשהו ביט, אולי אפילו איזה קו מלודי, זה לא נוח לעבוד עם המקלדת של הלפטופ, אז אני עובד בצורה מאוד מאוד בנאלית, ואחרי זה מעביר את כל מה שעשיתי לסטודיו, ומתחיל להקליט על ההארדוור וכל הסינטים ומה שצריך, ובעצם מקדם תהליכים, מזרז תהליכים כבר מהמטוס לבית, וכשאני מגיע הביתה, במקום שהתהליך הזה ייקח לי חודש, זה כבר לוקח לי שבוע. כן, כל התנאה כבר עשית, כאילו, כל הווייב. בדיוק, זה מאוד... אז אתה מתחיל מהביט בדרך כלל, אם אני מבין אותך נכון. כן, או שיש לי... שזה לא קורה בדרך כלל, אבל יכול להיות שקורה לי שיש לי איזה מלודיה קטנה שרצה לי בראש, ואני כותב אותה רגע, ומשם אני כבר מביא את זה לסטודיו. והסטודיו בבית? תספר טיפה על הסטודיו קצת, איך הוא... לא משהו מיוחד, חדר אקוסטי טוב, יש בו, אני חושב, 6 סינטים חיצוניים, אני חושב, 2 מסכים. איזה מוניטורים? פוקל. זהו, סטודיו ביתי, קלאסי. אפל סטודיו. אפל סטודיו, כן.
ששם זה, משם זה יוצא לך הכי טוב, כאילו בתוכנה, ה-workflow כנראה... בדיוק, זה עניין של workflow בעיניי. כן, כן, לגמרי. כן, כל התוכנות בסופו של דבר, אולי המנוע הסאונד בסופו של יום קצת שונה, בין כל התוכנות, אבל זה מסתכם באוזן של האומן. אני לא חושב שמישהו באמת יכול להבחין, אני חושב שהתוכנה היחידה שאתה יכול להבחין בצבע שלה היום, זה אבלטון. היא היחידה שמביאה גם צבע שמות... משהו ב... אתה יודע מה זה הוורפ של אבלטון? מה שמכוון, יש להם איזה פטנט כזה שאתה יכול לקחת אודיו, ובמקום לחתוך ולסדר אותו על טיימליין, יש להם את הוורפ. משהו באלגוריתם של הוורפ הזה נותן לו קצת צבע. צבע? אוקיי, אוקיי. ממש אפשר לזהות אותו היום, אתה יכול לשמוע אותו. אז זו התוכנה היחידה שאני יכול להגיד, כן, זה... זה אבלטון. כן, אבל אם הייתי שומע את שלך היום והיית אומר לי, איפה זה נוצר? אין סיכוי. זה לא מעניין. מישהו אמר לי פעם, צידי תעשה ברשם קול, אתה מכיר את הרשם קול של פעם? תעשה מוזיקה ברשם קול, הגשתי. זה ממש נכון. כי יש את התקופות האלה בתחילת הדרך, שאתה כזה, אתה יודע, שאתה עדיין מתלבט בזה, ובאים אליך, לא, רק יובייס, לא, רק אבלטון, לא. אתה מכיר את השיחות האלה? אני חושב שעשיתי פה קורס קיובייס של איזה שבועיים. במכללה. במכללה, מזמן, מזמן. וזה לא עבד עליי. סיימתי את הקורס והמשכתי עם פרוטילוקס. לגמרי. אני כל כך מאמין בדבר הזה שאני אפילו להתקן גרסה לתוכנה מפחד. כי אם היא עובדת לי ויוצא, אתה רוצה עם גרסה 11 לגרסה 12, אז עזוב אותי, הכל טוב. עובד, הכל טוב. מדהים. ותגיד סתם שאלה שמסקרנת אותי ברמה האישית, זה שאתה הגדרת את עצמך, אמרת, הייתי במסע של חיפושים, וכמעט 10 שנים כזה אתה כבר בתוך אותו, בתוך אותה, לא יודע, איך לקרוא לזה? לופ. כן. הכל מאוד מוגדר, סגנון אחד, הכל, אתה לא מגיע, זה מגביל אותך קצת, אין לך את החשק לפעמים רגע לקחת, לשבור חזק ימינה לאנשהו, מבחינה אומנותית, או לעשות דברים שאתה אומר, היום אני כבר מפחד, כי אמרת מקודם אני מאבד קהל, זה לא מגביל אותך קצת סגנון הטייט הזה לאורך כל כך הרבה זמן? אני לא חושב שאני נמצא על סגנון ספציפי הרבה זמן. אוקיי. אני חושב שהאוס יש לו הרבה מאוד סגנונות, ואני כל פעם קצת סוטה לסגנון אחר בתוך ההאוס, אבל הריתמיקה היא עדיין אותה אחת. כן. אם תפשט את כל ה... אם פשוט תוריד את כל הטופינג של המלודיות ובייסליין ו... כל האפקטים מאחורה, ותשאיר רק את התופים, זה יישמע כמעט אותו דבר כמו הדברים שהייתי עושה ב-2012. אז הבסיס הוא אותו בסיס, פשוט המעטפת היא שונה, המיקס דאון הוא שונה, ההתייחסות לטרק היא שונה, הדגישה, כן. הגישה, סליחה. אז זה בסופו של דבר מה שמוציא את המוצר אחרת. ומיקס, הכל, כל התהליך אתה עושה מההתחלה עד הסוף? חוץ ממאסטרים, כן. אני עושה מאסטרים גם לסטים שלי, לפני שאני שולח אותו לטכנאי מקצועי. לסטים? מאסטרינג? כאילו... לא, לא, התכוונתי, סליחה, לטרקים שלי אני עושה מאסטרינג. אוקיי. לעצמי, כדי שאני אוכל לנגן את זה בסטים שלי ולבחון את זה ברחבה. כן. שאגב, זה באמת הרפרנס הכי טוב שיש. לי. אני די בקלות מבין כאילו דרך רחבה איזה שינויים אני צריך לעשות במיקס דאון. חוזר לסטודיו, מחזיר את הטרק לסטודיו, משנה, מתקן, שוב הולך לרחבה, בודק טוב, שולח למאסטרינג לא טוב, חוזר לסטודיו וככה עושה עם עצמי פינג פונג כזה. כן, מושלם תכלס. כן. וכמובן נעזר בהרבה מאוד חברים שיש להם אוזן לא פחות טובה משלי, אז הכל ביחד... אז תכניס אותי לרשימה, תפיל לי, שלח לי מדי פעם כזה לחיים. בשמחה. אני אשמח. תקבל את הפידבק הכי טוב מאשתי בתכלס, כי היא תמיד תגיד לך כזה ברגשות. וואי, ממש אהבתי, לא אהבתי את כל הדברים האלה. צרם לי, לא צרם לי. צריך, כן. מדהים. ואתה מקפיד כאילו על עניין של רליסים, שחרורים, שיהיה בתדירות מסוימת, יש לך כאילו אתה שם גם מהבחינה הזו, אני עסקית נקרא לזה? כן.
נקרא לזה מאזור 2017, שוב התחלתי לתכנן קצת יותר קדימה, בחשיבה כזאת שכל שלושה חודשים בערך צריך צריך EP בחוץ. שלושה ארבעה קטעים כזה? כן, בין שניים, לפעמים שניים. ולאחרונה הרגשתי דווקא, עשיתי איזושהי טעות עם עצמי, ואני עכשיו שיניתי דעתי. חשבתי שיותר מגניב לשמור את כל המוזיקה שאני עושה לסטים. אז טעיתי שם, אני חושב שזה... לא שחררת כאילו תקופה? לא שחררתי הרבה זמן, הייתה מוזיקה ולא שחררתי אותה. ואז איך זה השפיע? זה שיאמם לי קצת, כאילו יש משהו בזה שאתה משחרר מוזיקה, ואתה מקבל את הפידבק חזרה. זה נותן הרבה מאוד מוטיבציה, זה נותן הרבה מאוד השראה גם. כאילו זה מתגובות מאוד, אתה יודע, שגרתיות שאני קורא, אם אתה רגע קורא בין האותיות, אתה מבין שזה באמת עשה משהו לבן אדם. היום שבן אדם כותב לך את המילה הפשוטה, I love it so much, זה יכול להתאפס לך סתם כאיזה שבלונה כזאת שכולם רושמים, I love it so much, לא יודע, יש הרבה מאוד דוגמאות, אבל בין המילים אתה יכול להבין שבאמת הבן אדם הזה אוהב את זה כל כך, והוא כן. הקדיש את כמה שניות האלה להגיד לך את זה, וזה באמת משהו שמאוד חשוב לי לראות, אז אני חושב שזה מאכיל אותי חזרה. וברגע שאני משחרר, אנחנו בעצם משוחחים פה, אני במוזיקה והם בתגובות. ואז זה עובר לרחבה, וכשאני רואה את זה ברחבה ומוזיקה חדשה שאנשים מכירים, הריאקציה הרבה יותר גדולה, הרבה יותר עוצמתית. אני מרגיש את זה הרבה יותר בפנים. כשאני מנגן אנריליסט, זה משהו שהוא קצת סוליסטי. כאילו, הם שומעים משהו חדש, הם יכולים לאהוב את זה או לא, אבל בפנים אני כאילו מרגיש שזה... עכשיו הם במבחן. עכשיו הטרק במבחן, אני במבחן, כולם במבחן. אז זה העניין הסוליסטי, אבל כשזה משהו שהוא כבר בחוץ, זה בעצם טרק שהוא של כולם. של כולם, כן. אז זה משהו שהוא יותר ביחד. למרות שיש בזה גם משהו מגניב לנגן משהו שהוא אנריליסט, זה גם נכון שזה במבחן מצד אחד, מצד שני זה, אני מביא לכם משהו שאף אחד לא שמע. לחלוטין, אני חושב שאנריליסט זה מה... טרקים אנריליסט במהלך סט זה הכרחי. אני חושב שצריך להיות בלנס נכון בין אנריליסט לטרקים שכבר שוחררו. הרוב צריך להיות בשוחרר. אני מניח שהרוב, אני גם חושב. זה משהו שהוא מאוד דינמי. אנשים רוצים לשמוע דברים שהם מכירים. אני יכול להניח. בדיוק. הקהל בא להופעה שלך כי הוא רוצה לשמוע דברים שהוא מכיר. רוצה לשיר איתך, רוצה לחוות את הרגע שהוא באמת מחכה לו והוא שומע אותו בלופ בבית. כן. אז הוא רוצה לשמוע על זה על מערכת גדולה, בזמן שהוא מסתכל על האומן, מסתכל לו בעיניים. כן. אז יש בזה איזה משהו קסום. לגמרי. ואם זה לא יהיה והכל יהיה בעצם סביב האנריליסים, אז זה הופך שוב להיות משהו מאוד סוליסטי. זה לא המנה זה לא המנה שהזמנתי, הזמנתי משהו אחר. בדיוק. כן. זה מעניין, אבל זה... אני מניח שגם אני וגם הבליין יוצאים עם טעם מוזר, אחר. יכול להיות שהמסיבה הייתה מדהימה, אבל יש מין פומו כזה. כן, כן, לגמרי. אני לגמרי יכול להתחבר עם זה גם בתור בן אדם שהולך לסטים מדי פעם של אומנים שאני אוהב. כן, רוצה לשמוע את מה שאני אוהב. שזה באתי. לגמרי. ומדי פעם בקטנות, תן לי את החדשים שאני אבין מה עתיד, לאן העתיד הולך, כאילו, לטעום ממך, לגמרי. יפה, אהבתי את זה ככה. כן, יוצא לך קצת לצאת להופעות, סטים, כאילו לחוות את זה גם מהצד הבלייני? מעט מאוד, כן? מעט מאוד, כן.
אף פעם לא הייתי חובב גדול של זה, אבל הייתה תקופה שכן הייתי עושה את זה. הייתי סקרן לראות באמת, כחלק מהעבודה, סקרן לראות די-ג'יי עומד מול קהל אנדרגראונד, במועדון אנדרגראונד. אז הייתי יוצא כדי באמת להרגיש את זה. אבל אני אף פעם לא חושב שהייתי בליין במהות. כן. ובת זוגתך? היא יודעת, היא יודעת... נותנת בראש שצריך, אתה אומר. לגמרי, כן. היא באה איתך לסטים? המון, למעשה, כן. כן. איזה היא, כיף זה. היא לא, אתה לא תראה אותה בבקסטייג', היא תהיה תמיד שורה ראשונה. או תורה שורה שנייה, כי היא יודעת ששורה ראשונה זה חבר'ה שבאו במיוחד. אז היא כאילו נותנת להם את הספוט שלהם. כן. תוך כבוד. אז זה נורא כיף הבלנס הזה, שאתה מקבל את הפרגון הזה גם ברחבה, מהיקר לך מכל. אז... שומעת קיצות בבית, כזה. לגמרי, היא באה לפעמים, אומרת לי, תעיף, תעיף את זה, זה נשמע נורא, זה צורם לי, לא טוב, נשמע כמו הזקה. כשזה מגיע להזקות, אני ארגיש יותר, כן. כן, במוזיקה אלקטרונית יש כל מיני קטעים שעושים איזה ליד עולה יורד כזה, וזה יכול להיות קצת טריקי. ואני רוצה לעשות את זה, אבל שוב, המקום הטראומטי הזה שאנחנו חיים בו. רק הישראלים יכולים לקבל מאיזה טריגר. באיטליה וזה, ירימו ידיים ואחלה דרופ. אבל זה כיף, זה מדהים, ואני חושב שזוגיות טובה במקצוע כזה, זה לא מקצוע נורמטיבי, אתה יודע, זה לא 9-5, זה לא הדברים שאנשים רגילים, זוגיות, אני חושב שזה חלק מאוד מאוד משמעותי מהסיפור הצלחה השלם, כאילו. נכון. דברים יכולים לקום וליפול על הדברים האלה. לגמרי. ראיתי גם, כאילו, זה קורה, אתה יודע שזה... אין ספק. לגמרי. צריך להגיד תודה על הדברים האלה כל יום. אז חוץ ממוזיקה, אתה אומר כדורגל, זה המקום שלך לבוא קצת לפרוק, להשתחרר. כן, במהות שחקן כדורסל. כדורסל. כל החיים כמעט, עד לפני שנה, שנה לא שיחקתי כדורסל. וואלה. שזה הכי הרבה אי פעם. אבל כדורגל תמיד היה גם ברקע, ועד היום אני יצא לי פעמיים בשבוע, אם אני בארץ, לשחק פה עם חברים במגרשי כדורגל. גם כאילו בקטע של התרבות, הקבוצות, לעוד קבוצות וזה, זה גם שם? לפרוק. לשחק. לפרוק, כן. קצת בראש. לפרוק. יפה. כן. יש לך איזה חלום מוזיקלי שהוא לא קשור לקו, כאילו, נגיד, להפיק שירים, לעשות דברים שהם מעבר לפרויקט הזה הנקודתי? סרטים זה משהו שהוא מאוד, מוזיקה לסרטים, זה משהו שהוא מאוד יושב לי פה. כן. כמו שלא ידעתי אף פעם איך לגשת למוזיקה אלקטרונית כשהייתי בן 12-13, בסופו של דבר מצאתי את עצמי, אני מוצא את עצמי בתוך התחום הזה עמוק. מרגיש לי שמוזיקה לסרטים זה שלב הבא. כאילו, אני עדיין צריך למסתר את הרעיון הזה, כן. כן, אתה יודע, באיזשהו גיל פורשי מהמקצוע הזה של די-ג'יי ופרפורמר, ולשם העיניים שלי פוזלות, תוך הפקה של... כן, זה סרטים, זה בכללי, כל מה שקשור לעולם המוזיקה לספריות, שזה כזה... אתה מכיר קצת את כל העולם הזה של מוזיקה לספריות? ארטליסט ו... ספריות. שמעתי אותך הפוך, ספריות מוזיקה, כאילו. לא, מוזיקה לספריות, כאילו, של פרסומות, סרטים, אתה יודע, משתמשים בזה לכל מיני צרכים, וזה היום... יש אפילו כמה פרקים פה בפודקאסט, אני אשלח לך לינקים שאני ממש ממליץ לך גם לשמוע. של אנשים שגם עשו את זה. אוקיי. וזה, תשמע, זה תעשייה. זה אנשים חיים מזה. זה מטורף. ברור. תעשייה מעניינת. וזה גם מאפשר לכל אחד. מה שפעם היה כזה, היית צריך קשרים מסוימים עם במאים כדי להגיע לאיזה סרט. היום פתאום כל אחד יכול לעשות את הטרק הנכון, והוא פתאום מוצא את עצמו באיזה... היה פה שני חבר'ה בפרק השני של בלי לימיטר, שקמו בבוקר וגילו שהם בהשקה של רכב טסלה. אתה יודע, אילון מאסק פוציא את הווילון, והטרק שלהם מתנגן שטסלה יוצאת מאחורה. מדהים. תורף.
יושבים בבית ועושים כאילו מוזיקה. מרגש, רגע מרגש עבורה. כן, לגמרי. יש לך שאלות, אופיר, משהו? לא. כן, כן, הוא רהוט, הבחור. מעביר. באמת, איזה כיף. ממני או ממנו? תודה. תגיד, רגע לפני עצת הזהב, דווקא אני רוצה איזושהי התייחסות שלך לכל אלה שיוצרים, ולדי-ג'אים, כאילו, אם זה עצה או טיפ או איזה זווית שחשוב להסתכל עליה דווקא מהמקום הזה של ה... או המקום האומנותי, פחות המסחרי ותעשייה וכו'. יש לך איזה עצה כזאת לאותם אנשים שמקשיבים עכשיו, ואחרי זה צריכים ללכת לאולפן ולהפיק ולייצר? זה מאוד מאוד קלישאתי, אבל זה באמת עניין של לעשות את מה שאתה מרגיש, שהוא נכון לך. זה באמת, זה אומנות, להוציא את עצמך החוצה. כל דרך שהיא, בתחום, אנחנו בתחום המוזיקה, אז להיות נאמן למוזיקה שאתה אוהב. ושיגידו מה שיגידו, אבל יש לך מסלול ופשוט תלך בו, זהו, זה... כל כך נכון וכל כך קשה, זה מלא אנשים לא נופלים, אבל אתה יודע, זה מאוד מאוד קשה להבין בכלל עם מה שאתה שומע, זה הדבר שאתה אוהב, אתה מבין? זה כאילו, זה נקודות שאנשים קשה להצביע עליהם ומסתבכים עם זה. זה מסע, זה מסע שיכול לקחת 10 שנים וזה בסדר. הכל טוב, אין להצלחה גיל. נכון. זה יכול לבוא באיזשהו, בכל רגע נתון, כאילו, לפעמים זה גם כרוך במזל, אבל מוזיקה טובה בסוף מגיעה למקום שלה. אם הם גם מראים איזושהי עקביות ויציבות. זהו, זו ההצעה הכי, הכי באמת קלישאתית ופשוטה שיש, והיא גם האמת הכי נכונה. ונגיד, אתה ממליץ לאותם אנשים, נגיד, לשלוח לחוות דעת וכל מיני? 100%. כן? 100%. לעשות את זה? לבד זה הכי קשה. לבד זה קשה, זה מעריך את הדרך, מסבך את עצמך ביותר עניינים אישיים. תמיד טוב לשמוע אנשים אחרים, לקבל פרופורציות, לקבל רפרנס, לקבל רעיונות מאנשים אחרים, זה משהו שהוא לא מובן מאליו, וצריך להשתמש בזה, כן? הפרויקט אצלך היום, המותג נקרא לזה, זה מנוהל, יש סוכן, מנהלים, עניינים, או שזה? כן. אין מנהל. יש ארבעה סוכנים, סוכנות בארצות הברית, בעצם צפון אמריקה, וסוכנות אחרת לדרום אמריקה, סוכנות בארץ, וסוכנות לשאר העולם. אז כל אחד בעצם... עושה את מה שהוא מבין בטריטוריה שלו. זה גם משהו שהוא מאוד חשוב. אם סוכן בארגנטינה ינהל לך את הבוקינג בהונגריה, כן. זה יהיה לו הרבה יותר קשה מאשר סוכן שגר באירופה ומבין את ההתנהלות האירופאית. זה סתם איזשהו טיפ קטן שכדאי גם... לעבוד בצורה כזאת. אבל איך הגעת בכלל להבנה הזאת במהלך הדרך שאני צריך גם פה וגם פה, זאת אומרת, צריכה להיות פה אוריינטציה מאוד מאוד עסקית כדי להגיע להחלטה כזאת, איך זה קרה? אני חושב שבצורה מאוד טבעית, כאילו אני חושב שהבנתי שבארצות הברית צריך סוכנות אמריקאית, ובדרום אמריקה צריך סוכנות דרום אמריקאית, או לפחות סוכן דרום אמריקאי. שמדבר את השפה גם, כן. זה מאוד קריטי בכל האזורים האלה. כדי להעביר למי שלא מבין את הדקויות, סוכן זה בסוף זה שסוגר את ההופעה, את כל העניין המסחרי, דואג שאתה תגיע והכל יהיה בסדר. בדיוק.
מזמין את הטיסה, את הבית מלון, הוא כאילו כל הלוגיסטיקה. סוגר את הדיל מול המפיק של המסיבה, ודואג בין היתר לכל הלוגיסטיקה של ההגעה, של הלינה, של ההסעות, אירוח, וכל מה שיוצא בכך. וזהו, זה דברים שאני הרגשתי שצריכים לקרות בצורה מאוד טבעית, וזה גם משהו שהוא די מוסכם בעולם, כאילו להרבה מאוד יוצרים, סליחה, הרבה מאוד אומנים, די-ג'אים, יש להם סוכנויות בכל טריטוריה. כן. יש מקרים יוצא דופן של סוכנות אחת, שבעצם לוקחת אחריות על כל העולם, אבל לסוכנות הזאת יש זרועות בכל, כוונה סוכנים פנימיים, מקומיים. בכל טריטוריה. כן. גם זה יש. וזה בהקשר של הבוקים, ובכל מה שקשור לניהול, ניהול אומנותי, ניהול וכו', שם אתה לא, בחרת לא לקחת אף אחד בעצם. כן. חושב שזה גם בא ממקום מאוד אישי. אני חושב שסוכנים עושים את העבודה החשובה. שוב, אני לא, זה לא ביקורת על ניהול. ניהול זה משהו שהוא לפעמים מאוד מאוד הכרחי. כן. זה מאוד דינמי, זה מאוד תלוי באומן, תלוי במקום שהוא נמצא בו בקריירה, זה תלוי באופי של האומן. ביכולת שלו לנהל את עצמו, בתכלס. בדיוק. וברצונות שלו, יכול להיות שהוא רוצה להגיע למקום מאוד ספציפי, שלבד אי אפשר. אתה לא יכול לדבר בשביל עצמך, זה נראה לו טוב, אז אתה צריך דובר שיעשה את הדברים בשביל עצמך, בשבילך. כן. אז אני חושב שהסוכנים עושים את זה לרוב, אז אני פשוט, אולי אני גם מדור, אתה יודע, קצת יותר מיושן, אבל אני ממש לא מרגיש שזה הכרחי לי. אז כל מה שקשור, נגיד עכשיו סיימת לכתוב טרק, EP, לשלוח אותו ללייבל, לסגור את כל העניין של השחרור, לעשות לזה את כל הארט, לעשות לזה את כל הלוגיסטיקה הזאת? יש לי אדם שמתעסק בזה, בכל הניהול הלוגיסטי, הוא בעצם מנהל לוגיסטי שלי בענייני הריליסים, לצורך העניין. לענייני הבוקינג יש את הסוכנים. הבנתי. אז פה זה בעצם ממלא לי את שני העולמות. כן. ואתה מתעסק בלייצר את המוזיקה, לבוא להופיע איתה, ובעצם כל השאר אתה מבודד מעצמך בעניין הזה. משתדל גם כמה שיותר להוריד מעצמי מהסושיאל. וכן. מתכון לחיים טובים כאילו, להשאיר לעצמך את מה שאתה יודע, שאתה אוהב וטוב בו, וכל השאר כמה שאפשר לתת לאנשים שמבינים לעשות. שוב, זה עניין כן, סובייקטיבי, לכל אחד למה שמתאים לו. יכול להיות שלמישהו אחר ותתאים תוכנית אחרת לגמרי, וזה אחלה וזה בסדר, העיקר שהוא מאושר. כן, כן, זה פשוט מתחיל בלהבין מה אתה טוב, מה אתה אוהב, מה אתה לא אוהב, ובאיזה דברים אתה כן מוכן להתעסק, ובאיזה דברים אתה לא מוכן להתעסק. כשבן אדם מבין את זה, אז פשוט יודע, אתה יודע, לסנן מעצמו את כל הדברים שעושים לו רעש בחיים. נכון. וזה שאלות שאנשים צריכים לשאול את עצמם. אמת. לגמרי. יש אנשים שיכולים להעיד על עצמם, שהם פחות טובים בדברים העסקיים. ולדבר על כסף, אתה יודע. כן. ולשאול את השאלות האלה ולהבין מה זה. כן. זה היה לי סופר קריטי. מדהים. רוצה לתת את עצת הזהב? עצת הזהב. גלשנו אליה קצת מקודם. יאללה, נגלוש שוב. ונחזור אליה, ואני באמת חושב שזה העניין הזה של לדעת מהי הצלחה. לדעת מהי הצלחה זה הנוסחה להיות שלם עם עצמך, ולאהוב את מה שאתה עושה, ולהיות מאושר מזה, ולהעריך את מה שאתה עושה. הצלחה יכולה להימדד בהרבה מאוד פרמטרים, זה לא בהכרח די-ג'יי שעולה לבמה מול 30,000 איש והשכר שלו הוא $1,000,000. זו הצלחה שהיא נראית לעין, אבל לא בטוח שבפנים הבן אדם שמח מזה. יכול להיות שהוא רצה לעשות בכלל משהו אחר, אבל הוא נקלע לסיטואציה הזאת
שהוא פרץ בצורה יוצאת דופן, ומצא את עצמו על הבמה הזאת, בכלל שהוא רוצה לנגן על גיטרה קטנה. היה לנו פה מישהו כזה, זוהר בר טוב אם אתה מכיר. לא נורא. אז אני באמת חושב שצריך לשים מטרות משלב, זה, שוב, לא צריך להגדיר אותם בצורה אבסולוטית, אבל להבין פחות או יותר לאן אתה רוצה להגיע עם עצמך במהלך הקריירה, וליהנות מהדרך, ולהבין תוך כדי אם אתה אוהב את זה או לא. אני מכיר גם הרבה אנשים שהבינו שהם לא אוהבים את זה. זה לא בשבילם. כן. ללכת להופיע, לקבל את כל התהילה הזאת. מעדיפים לעשות מוזיקה בבית, ולעשות דברים אחרים שקשורים למוזיקה. זה אחלה. והם מצאו את האושר ומצליחים. כן. אז זהו, זה מאוד חשוב להשאיר את העניין ההצלחה במקום מאוד אישי, וזו העצה שלי. מדהים, במיוחד היום, כשהסושיאל יכול להטעות, ואתה יודע, מה שאתה רואה, זה לא, זה מה שנראה לעין, זה כזה קצת בסימן שאלה. איך היה לך? הכי כיף. כן? מרגיש בבית. נראה לי שגם הכלב נהנה פה, רק שתדע לך. כן, הוא בכלל. מבסוט. אני רוצה להגיד לך תודה רבה שבאת. כבוד גדול שהיית כאן. תודה לך. אני בטוח שהיו כאן הרבה אנשים ששמעו וצפו ולקחו מהדבר הזה המון המון השראה. ואני רק מאחל לך, באמת מכל הלב, שרק תצליח, תמשיך להצליח בעיני עצמך, בפנימי שלך, ושתגיע עם המוזיקה שלך להרבה מאוד אוזניים, ותמשיך לתת כזה כבוד וגאווה למדינה שלנו, שדי זקוקה לזה כרגע, אני חייב להגיד. אמת, כן. אתה נתקל בזה קצת? כשאתה יוצא? אתה קבל ריג'קטים? לא ברמה ישירה, לא. אני חושב שזה שהוא משהו מאוד מטעה במדיה מול האנשים שאני פוגש. כן. אני ברמה אישית נתקלתי אולי בסיטואציה מאוד מאוד ספציפית, אבל זה היה די צפוי שזה יקרה. אני לא אעלה אתכם בפרטים. כן. אבל בכללי הכל סבבה. בכללי אני לא מרגיש את זה. כן. כן. אז ניתן לעשות קצת תודות, נגיד תודה רבה קודם כל ל-BPM שמאפשרים לנו לעשות את הדבר הזה, לא מובן מאליו, כן. יש פה המון המון השקעה ומשאבים והירתמות של כל כך הרבה אנשים כדי שכל הדבר הזה יתאסף ויקרה, וקצת לאנשים מאחורי זה אופיר פה על תפעול וטכנאות, ליאור אלון על הצילום, גם הצילום וגם כל ה-look and feel הזה שקורה כאן, מורן, טל לוריה, עדי בירן סובול, טל אלפקס, שהוא האורך, הוא על הענן, הוא על הקלאוד, אורך. איפה הוא? על הקלאוד. איפה אתה? הוא היה לנו לפני שבועיים או שלושה, הוא בא לבקר, הוא ירד מהקלאוד וראינו אותו על אמת. אז טל אלפקס, שעושה לנו את העריכה. שכחתי מישהו? רוד ישראל, כמובן, על הציוד. תודה רבה. ואתם כנסו לספוטיפיי, תעשו לנו דירוג 5 כוכבים, זה עוזר לנו להיפתח, ואנחנו נתראה בעוד פרק שבוע הבא, ושיש שבוע טוב. בלי לימידיה, הפודקאסט הרשמי של מכללת BPM. שלי, תודה. מה כיף.